שלום לך, אדוני. שלום, שלום. חבר הכנסת יאיר לפיד. וטוב, נשאל אותך, בינתיים, אתה שומע את הדברים האלה של חבר הכנסת הורוביץ, הוא מציע ממש לאנשים שקיבלו למשל כנס בטיילת בתל אביב, לא לשלם אותו כי זה לא הוגן. אתה מסכים? אני אף פעם לא מציע לא לקיים חוק או לא לשלם כנסות. אני חושב שמה שאנחנו צריכים היינו לעשות זה ללכת למוקדי התחלואה ולתת כנסות כמו שצריך. פעם אחת ייכנסו לאיזו חתונה המונית בביתר עילית, ויתנו 200,000 שקל כנס, ולא נראה יותר חתונות המוניות. פעם אחת יסגרו, יפסיקו תקציבים לאיזה תלמוד תורה שמפר את ההנחיות, ולא נראה יותר הפרות של ההנחיות. בסוף, זו שאלה של אכיפה. עד עכשיו, הממשלה הזו אכפה רק במקומות הלא נכונים. 4,142 איש מתו. זה המחיר על הניהול הכושל והפחדני של נתניהו של משבר הקורונה. לא הבנתי משהו. אתה אומר שהדם על הידיים של ראש הממשלה? אני לא, אפשר להגיד לי, לא הבנתי משהו, ואז להגיד לי משהו שלא אמרתי. אמרתי, זה המחיר של הניהול הכושל והפחדני של ראש הממשלה של הקורונה. הסקה לוגית בסוף, שאתה אומרת אוקיי, שאם... הסקה לוגית זה משהו אחר, זה רק פשוט את אמרת, לא אני אמרתי. מה שאני אמרתי, זה תראי, יש גבול. אי אפשר שיהיו 4,142 מתים. אי אפשר שהתחלואה תהיה במספרים חסרי תקדים. אי אפשר שבכל השוואה בינלאומית, עם מדינות שהן באמת ראויות להשוואה, אתה יודעת מה, קפריסין פה ליד 189 מתים. קפריסין היא מדינה כמו ישראל. לנו יש 4,142. למה? בגלל נטבג, בגלל מה שקרה במגזר, בגלל שהוא, אתה יודעת מה, בגלל שהוא מצלצל בלילה, לנכד של קניאבסקי לבקש רשות לעשות סגר. אז זה בדיוק מה שאני אומרת. אתה אומר משהו ואז קצת בורח ואומר שאני שמתי מילים בפה שלך. אבל אתה אומר שבגלל החלטות של ראש הממשלה, יש הרבה יותר קורבנות מהקורונה. בגלל החלטות ובגלל חוסר החלטה. בגלל שבסופו של דבר, במקום לנהל את זה, לפי תחלואה, לפי בריאות, לפי מדע, מנהלים את זה משיקולים פוליטיים תחת סחטנות פוליטית. והתוצאה היא הכישלון הנורא הזה. את נטבג, את יודעת מה? בכל מקום בעולם, בכל מדינות האי בעולם, עשו אותו דבר. אמרו, אתה מגיע לשדה תעופה, תציג בדיקת קורונה תקפה. לא הצגת בדיקת קורונה תקפה, לא תוכל להיכנס. אומרים שהמשפטנים לא הסכימו לזה. זה פשוט לא נכון. שאלו את היועץ המשפטי לממשלה, הוא אמר, על מה אתם מדברים? זה המצאה. יש, תראה, היה ברור שבאיזשהו שלב הם יצליחו להאשים את היועץ המשפטי לממשלה גם בקורונה. הם חיפשו מתי זה, גם זה יגיע. אי אפשר להאשים אותו בהחלטה שהוא לא נתן. היה צריך לסגור את נטבג, היה צריך לאכוף במגזר החרדי. הנכד של הרב קניאבסקי, ינקין קניאבסקי, לא מנהל את המדינה הזו. צריך ממשלה שפויה שתעשה החלטות בסיסיות. אין דבר יותר בסיסי מאכיפה כמו שצריך, כשלמול הפרת אכיפה, מסגירת נטבג, מהפעלה מסודרת של מתווים קיימים, של הרמזור, של המתווה התו הסגור. אבל מה אתה, אם אתה ראש ממשלה עכשיו, מה אתה רוצה שיעשו? שיכניסו טנקים לבני ברק, לבית שמש, לביתר עילית? לא צריך טנקים. הם פשוט יודעים שאף אחד לא יאכוף עליהם, כי ראש הממשלה צריך אותם פוליטית. צריך אכיפה, יש מספיק שוטרים. אנחנו גם יודעים איפה צריך לאכוף, זה לא כל כך מסובך. צריך נחישות, שיהיו פשוט נחושים למול הפרות, גם במגזר הערבי, גם במגזר החרדי, בכל מקום שיש הפרות המוניות. כמה זה מסובך? לסגור את נטבג, כמה זה מסובך? הם פשוט הביאו הנה מטוסים מניו יורק של אנשים חולים בקורונה שאין להם ביטוח בריאות אמריקאי, ולא רצו להסתבך עם השותפים הפוליטיים. אבל אתה יודע, אומרים החרדים, אלה אירועי קצה, הם לא מייצגים את המגזר החרדי, הם לא מעידים על הכלל, ולכן, אתה יודע, יכול להיות שזה סתם פופוליזם. אני שמחתי לשמוע את אריה דרעי אומר אתמול שמדובר בחילול השם. אני מציע לכולם להקשיב לדברים הנוקבים והקשים שאמר יהודה משי זהב, שאימו נפטרה מקורונה. זה אנשים מתוך המגזר החרדי, זה לא אמירה אנטי-חרדית. השמה פה היא הממשלה וראש הממשלה בניהול הכושל והפחדני של משבר הקורונה. והכי מדהים, שאחרי זה הוא מסתובב ואומר כל הזמן הצלחה אדירה. הוא כתב שלשום שהוא היה בזום עם ראשי מדינות, והוא אמר שדיברו איתו על ההצלחה האדירה. ישב שם לצורך העניין ראש ממשלת אוסטרליה, אוקיי? באוסטרליה יש 26 מיליון בני אדם. יש להם 909 מתים, פחות מרבע מאצלנו, אני מקווה שהוא לא אמר לו. באוסטרליה, כרוב הזמן, חבר הכנסת לפיד, יש סגר הרמטי במקומות מסוימים, משהו שאתם התנגדת לו בכל במה. באוסטרליה, מערכת החינוך פתוחה, וקודם כל, הם באמת סגרו את זה. כי הם עשו סגר הרמטי, משהו שפה גורמים התנגדות שראש הממשלה רצה. תדעת שבשלושת החודשים האחרונים, אין מתים באוסטרליה. כי הם סגרו את שדה התעופה, כי הם ניהלו את זה כמו שצריך, בסוף יש תוצאה. אני אומר, אתה לא יכול שיהיה פה מצב של 4,142 מתים, ואתה תטען שאתה מצליח. כל יום במדינת ישראל, נכון, אתמול לא דיברו על 4,000, את יודעת למה עכשיו זה 4,142 בגלל הניהול שלהם. כל יום זה כמו
שני אוטובוסים מלאים אנשים שמתים כל יום. חבר הכנסת לפיד, אני רוצה לשאול אותך, הרי אתה בסיבוב הקודם לפני החיסונים, טעית בתחזית שלך כשאמרת, הם לא יגיעו, יגיעו מעט חיסונים. יכול להיות שגם עכשיו אתה טועה בתחזית שלך, משום ששמעתי היום את הודעת שר הבריאות בבוקר יולי אדלשטיין, והוא אומר, עוד קצת זה מאחורינו, תחזיקו מעמד, החיסונים כבר כאן, לכו נתחסנו. כשאני אמרתי שהחיסונים לא יגיעו, הסתמכתי על יולי אדלשטיין ומשרד הבריאות. הם אמרו שלא יגיעו חיסונים, ה-FDA אמר, פייזר אמרו, אני מאוד שמח שהגיעו. אני מאוד שמח, אני מאוד שמח שהגיעו חיסונים. אז יכול להיות שראש הממשלה יודע על מה הוא מדבר, כמו שהוא ידע אז. בסוף, זה תחזית, פה לא תחזית, אתה מדבר איתך על העובדות. העובדות הוא, אני אמרתי, בקפריסין מתו 189 אנשים. אבל העובדות הן העובדות שבטיוואן מתו 7 אנשים. העובדות הן גם שקפריסין וניו זילנד עדיין בסגר הרמטי, אין יוצא ואין בא. בישראל אולי במרץ, בניו זילנד כן, אבל... אבל זה לא משנה, כי יכול להיות שבישראל, במרץ, בסוף מרץ, כבר אפשר היה לפתוח פה משק, ולפתח מדינה משהו שבשום מקום. אלכס, את אומרת זה פעם שנייה, אז יש הבדל בין לסגור את שדה התעופה לסגור את המדינה. הם לא סגרו את המדינה, הם סגרו את שדה התעופה. והם צדקו, וזה מה שאנחנו היינו צריכים לעשות. אי אפשר להיכנס לכל המקומות האלה, אי אפשר להיכנס לטיוואן בלי בדיקת קורונה, אז בטיוואן יש 7 מתים, ואצלנו יש 4,142. זה ניהול כושל ופחדני. טוב, מורן, פוליטיקה? כן, בואו נדבר רגע על... בכל זאת, הימים הם ימים פוליטיים, ויש דיווחים שמייחסים לך, מסע ומתן עם בני גנץ, אולי אפילו סגירה, סקר שהזמנת, איפה האמת? אין מסע ומתן עם בני גנץ, אין סגירה, אין כלום. לא הזמנת סקר שמבקש לבדוק את מצבכם יחד? אני הרי לא אלך עם מישהו שאי אפשר לסמוך עליו. הם יושבים עכשיו בממשלה של נתניהו, אחרי שהם לקחו קולות שלנו והכניסו אותנו לממשלה. אין שום סגירה, אין דיון, אין מסע ומתן, לא מדברים עם בני גנץ. אז בואו נדבר רגע על חולדאי, כי יכול להיות שאתם תצטרכו בסופו של דבר לחבור כדי לא לסכן את הקולות, אני מניחה. אני, יכול להיות, מוקדם לדעת. זה, בואי, אתם כבר שחקניות מנוסות, הדברים האלה תמיד נסגרים בשבוע האחרון, כי כל אחד תמיד מקווה שמחר פתאום יהיה סקר שיהיה לו 80 מנדטים וישתפר מצבו במסע ומתן, זה טבע הדבר. לא, אבל בעולם הערכים, בתפיסות העולם, הכלכלי, החברתי, הביטחוני וכדומה, אתם משייטים באותו אזורים. לא, דווקא לא. הם הרבה יותר שמאלה מאיתנו, שזה בסדר. אני שונא את הדלגיטימציה שעושים לשמאל בישראל. על פי עדותם, מהרבה יותר שמאלה מאיתנו, אבל בסדר, אתה עושה קואליציות גם עם אנשים שאתה לא זהה להם. זה ישרת את המחנה אם אתם תתאחדו לפני הבחירות, אתה וחולדאי? זה, כולם בודקים את זה עכשיו פעם אחר פעם, וכל פעם יש תוצאות אחרות. בדרך כלל יש תחושה שייחודים זה דבר טוב. לא תמיד זה נכון, אבל בהגדרה זה מרגיש נכון. אמרת שעל גנץ אתה לא סומך, על חולדאי אתה סומך? כן. אני ביחסים טובים איתו הרבה מאוד שנים, אני יודע לעבוד. יש היום בכלל מרחב פוליטי של אנשים שאני מרגיש שאני יודע לעבוד איתם. גדעון סער תמיד עבדתי טוב, עם חולדאי תמיד עבדתי טוב, פחות עבדתי איתו, היה ראש עיר. אבל כשנגיד אני הייתי באוצר והוא היה בעירייה, יצא לנו ותמיד עבדנו טוב, וגם ברמה האישית. אני חושב שהוא איש מצוין. אבל אני מניחה שאתה בודק ולא מעט את מצב הדברים ואיך הכל צריך להסתדר. התאריך הקובע הוא הרביעי בפברואר, ואני שואלת אותך, מה התרחיש הטוב ביותר מבחינתך כמי שמסומן כראש המחנה, המפלגה הגדולה במחנה, שחולדאי הוא מספר 2 שלך? תראי, קודם כל צריכי, יש איזה 14 מנדטים שמתבזבזים על רסיסי ושברירי מפלגות, של אנשים שצריכים לקבל אחריות ולהגיד, אם אנחנו מגיעים לפברואר, לתחילת פברואר, ורואים שזה לא משתפר, אנחנו נלך הביתה. עשינו את המאמץ שלנו, דברים שאנחנו מאמינים בהם. היום הם לא יכולים להיות במצב שהם פוגעים באפשרות להקים פה ממשלה שפויה ולייצר מכפיל כוח לערכים שבאמת חשובים. מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה, לא את הטרלול שיש לנו היום של ממשלה שלא מטפלת בכלום, אבל גם היא לא יכולה להרשות לעצמה ממשלה שתפגע בבית המשפט העליון, שתתחיל שוב פעם להעביר כסף לסחטנות במקום למעמד הביניים הישראלי שקורס, ממשלה שלא תיתן לנו לעשות שינוי אמיתי בסדר עדיפויות. בסוף אלו. יש לך אחריות על הגוש שלך, לפחות כראש המפלגה הגדולה, או כך אני מקווה, והשאלה מה אתה אומר לכל השחקנים האלה שאתה מכנה אותם רסיסי מפלגות, מפלגת עבודה ו אופר שלח וזליחה ואפילו גנץ, כל מי שמשעט באזורים הבעייתיים, תפרשו. מי שלא משוכנע שהוא עובר את אחוז החסימה, כי זה במספרים, לא כמו שהוא מרגיש. זה שאנשים יש להם הרגשות, זה בסדר. מי שמסתכל על המספרים בשבוע אחרי שבוע לא עובר את החסימה, את אחוז החסימה, צריך לפרוש, כי הוא סתם יזרוק קולות לפח. זה מעשה אנטי-דמוקרטי. אגב, אם אתה תראה ממש לפני תחילת פברואר, שאנשים האלה עדיין ממשיכים להילחם ונמצאים שם מתחת לאחוז החסימה, תציע להם שיריון, למשל זליחה, למשל... אולי אופר שלח יחזור באיזה קאמבק מפתיע. תראו, אני אומר, צריך, אני אבדוק שוב ושוב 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 מה האפשרות שממקסמת
בסוף פוליטיקה עוסקת בשני דברים. היא עוסקת בערכים והיא עוסקת בכוח, כדי שיהיה לך, תוכל ליישם את הערכים שלך. אנחנו נמצא את הדרך להגיע למקסימום כוח, כדי שאני אוכל לבוא למעמד הביניים הישראלי ולהגיד לו, תקשיב, הנה עכשיו התקציבים יעברו אליך לדיור שלך, לפרנסה שלך. הנה נשנה את מתווה החלט כדי שיהיה לך מקום עבודה מחר. הנה נעסוק במיליון מובטלים ולא במיליון פוליטיקאים שיש להם דעות על עצמם. אתה מאמין שיכול להיות איחוד של כל המפלגות האלה שאנחנו מדברים עליהם, מתח, חולדאי, כחול לבן, מפלגת העבודה וכולי וכולי וכולי, מה שאנחנו רואים בכל מיני סקרים, מספר מנדטים שמתקרב למספר מנדטים של הליכוד? לא. זה נשמע לי מורכב מדי. אגב, הדלת לאופר שלך פתוחה? אני עשיתי החלטה, דיברתי על זה איתך בשידור, שאני לא אגיד מילה על אופר שלך. אבל יש אינטרס משותף, רק האם הדלת פתוחה. אני כבר לא שואלת על עניין החברות שאתה לא רוצה לדבר עליו. אבל הדלת לא פתוחה לדיון, כי אני לא בא לי להיכנס לזה, ועשינו החלטה כולנו, התכנסנו ואמרנו, לא נגיד מילה רע על אופר. אני רוצה לשאול אותך על עוד איזשהו שינוי אסטרטגי שאתה עשית בתקופה האחרונה, מהזועביז, כבר אמרת, הסברת את כוונותיך, אבל עד הרגע שאתה אומר, אנחנו יכולים להקים ממשלה עם הרשימה המשותפת. בתמיכת המשותפת. המשותפת עומדת, אנחנו לא נשב בממשלה ציונית. מה קרה בדרך שאתה מרשה את עצמך להאמין? כולנו השתננו. למה? אני חושב שהקורונה מאוד קשורה לזה. אנשים הלכו לבתי חולים, ראו את... את יודעת מה? בבית שבו גרה הבת שלי, היו שמונה אוטיסטים שנכנסו לבידוד עם בחור בשם חסן אבאס. בחור ערבי צעיר מקסים, את יודעת מה? זה היה בקיץ, את יודעת מה זה בקיץ? להיות עם תלבושת מגן עם שמונה אוטיסטים תקוע בבניין. סיוט, וזה טיפל בהם הכי מקסים בעולם. כולנו ראינו דברים כאלה בשנה האחרונה, היחס למגזר הערבי. לא, אבל הוויכוח הוא, האם המשותפת היא לגיטימית לשיתוף פעולה, משום שהציבור הערבי זה ברור שאתם רוצים... משותפת היא לא דבר אחד. במשותפת יש אנשים, רק בכנסת האחרונה נכנס לכלא, מישהו מהמשותפת שניסה להבריח טלפונים לטרוריסטים בצוהר. אז אנשים כאלה ודאי שלא. כן, אבל כמפלגה, כרעיון. אבל יש שם אנשים שלא תהיה שום בעיה לעשות איתם שיתופי פעולה פוליטיים. אני אומר שוב, אני מת שיהיה לי שיתופי פעולה איתם כמו שלנתניהו יש. הוא ממש יש לו יחסים מדהימים איתם. אגב, למה אנחנו צריכים להאמין שאתה עושה את זה ממניעים באמת טהורים והדברים שלמדת בקורונה, ואנחנו לא צריכים להאמין לראש הממשלה שגם הוא למד דבר או שניים וגם לא אכפת מהחברה הערבית? יש 20 שנה הוכיחו לך שהוא לא איש שאומר אמת ואני כן. יש דבר כזה שיש אנשים ישרים ויש אנשים לא ישרים. אני, כשאני אומר משהו, השנה האחרונה היא הוכחה הכי טובה, את יודעת שאפשר לסמוך על זה, וכשהוא אומר משהו אי אפשר לסמוך על זה. עד כמה שיתוף פעולה אם יש כזה בינך, בין גדעון סער, בין נפתלי בנט, בין כל מי שהמוטיבציה שלהם להחליף את השלטון היא גבוהה כרגע, יש כזה? תראי, זה לא שכל יום מתאמים, אבל יש יכול... אני וגדעון עשינו שני מהלכים פוליטיים גדולים בשנים האחרונות. אחד זה, בניגוד לעמדת נתניהו, עבדנו והגענו לזה שרובי ריבלין נבחר לנשיא, ורק לאחרונה הנדסנו את הפלת הממשלה והיציאה לבחירות. זאת אומרת, אנחנו יודעים לעבוד ביחד כשצריך, אנשים מאוד שונים, מפלגות מאוד שונות. מה זה אומר, שנראה אתכם ברוטציה אחרי הבחירות? לא, אם יש לך את התוצאות של הבחירות, תגידי לי ואני אגיד לך איך זה ייראה. את שואלת אותי אם אנחנו יודעים לעבוד ביחד, יודעים לעבוד ביחד. אם אנחנו מסכימים על הכל, לא, השאלה אם יש ציר, האם יש הסכמות שאחרי הבחירות אתם יחד, מה שנקרא ברית האחים, אבל בציר משולש עם בנט. אף איש מקצוע, ואנחנו אנשי מקצוע, לא עושה הסכמות כאלה לפני שהוא רואה תוצאות. זה פשוט לא, זה לא מקצועי יהיה לעשות את זה. אבל אתה לא פוסל ישיבה בממשלה איתו, אולי אפילו תחתיו כראש ממשלה. לא פוסל שום דבר שיאפשר לנו להקים ממשלה שהיא תאפשר לי ליישם את הערכים שאני מאמין בהם. הוא יכול להיות ראש ממשלה טוב, גדעון סער? אני לא מחלק ציונים לפוליטיקאים אחרים. אבל אני אומר שוב, אני מאוד אשמח אם אזרחי ישראל, מספיק אזרחי ישראל יצביעו כדי שאני אקים את הממשלה הבאה. אני חושב שאני מוכן, אני חושב שיש עתיד מוכנה. אבל קודם כל אני אשמח להיות במצב שבו, וזה הדבר הקריטי, הערכים שבהם אנחנו מאמינים, יהיו הערכים שיובילו את הממשלה באחרת, יסגרו לך את בית המשפט העליון על הראש, ואז מי יגן על החלק. אבל איזה ערכים? לפי כל התחזיות, השותפים הבאים שלך בממשלה, הם שותפים שמאמינים בקו של נתניהו, ברפורמה במערכת המשפט, ועוד ועוד, אתה יודע, אולי אפילו... אז עוד יותר קריטי שיהיה מי שיאזן את זה, לא? אם זה המצב, ואני די מסכים. אתה יודע מה האג'נדה של גדעון סער ושל נפתלי בנט. נכון, ואנחנו לא רוצים להיות במצב שאנשים כל כך רוצים להפיל את נתניהו, שהם ייתנו יד למצב שבו עוד פעם נכנעים לסחטנות, ועוד פעם מפילים את בית המשפט העליון, ועוד פעם מעבירים כסף להתנחלויות מחוץ לגושים שימנעו את האפשרות שאי פעם ניפרד מהפלסטינים. אז מי שמאמין בכל מה שאמרתי עכשיו, יצטרך לחזק אותנו ולא אותם. יש לך את מה שנקרא את הנוסחה, איך אתה פורץ את המספרים ומגיע, אתה יודע, להיות המפלגה השנייה
היא קיימת? כן, כן, יש לי נוסחה. אולי זה הזמן לדבר? הנוסחה היא, בהחלט. הנוסחה היא לעבוד יותר קשה מכולם. אני מהיום הראשון שלי בפוליטיקה... לא, זה לא אומר כלום. איפה... לא, זה אומר הרבה. זה אומר... כולם עובדים קשה. תראי, יש היום... לא יודע כמה זה מדויק. יש היום רק שתי מפלגות על השולחן שיש להם ארגון שטח אמיתי. שזה הליכוד ואנחנו. מיד אחרי הבחירות באמריקה הלכתי לשמוע מהצוות של ביידן איך הם עבדו. והם אמרו, דווקא בקורונה שטח הוא חשוב מאי פעם, כי בסוף, בגלל שזה לא, אין האפשרות לעשות כנסים גדולים, ולהגיע לעיר ולהשתלט עליה, אתה צריך את האנשים בשטח. אנשים, בערד אין דרך לנהל קמפיין, אבל ראש העיר שם הוא איש יש עתיד, והמועצה נמצאת בשליטת יש עתיד, ואנחנו נגיע לכל תושב בערד. זה ככה עובד בתקופת הקורונה, זה נקרא לעבוד קשה. הזכרת אגב את ארצות הברית, יש לך חשש מאיזושהי התפרצות אלימה ומחאה על תוצאות הבחירות אצלנו, נגיד בכנסת? תמיד צריך, תראי, יש אלימות באוויר. ויש הסתה לאלימות שמגיעה ישירות מהשלטון, וזה תהליך מפחיד ורע שעובר על מדינת ישראל, וזה חלק מהסיבה שצריך להחליף את השלטון, כדי להוריד את כל רמות האלימות והסטרס שמאפיינות את המדינה כולה. יש סיכוי אגב שמועד הבחירות יידחה בגלל המצב שאנחנו נמצאים? החוק, הבחירות הן חוק. בארצות הברית היו בחירות בתוך כדי מלחמת העולם השנייה. אם מישהו ינסה לדחות את זה, אתה רואה בזה איזשהו מהלך לא לגיטימי. זה מהלך לא לגיטימי, מהלך לא דמוקרטי. דמוקרטיות גם בתקופות קשות מנהלות. אבל יש תקופה של מצב קשה שהיא מלחמה, אבל אנחנו רואים טילים ורובים, ויש מקרה כזה כמו של התחלואה הנוכחית, שיש 10,000 מומתים ביום, שאתה לא יודע מי חולה, מי לא ומי מדביק אותך. איך אפשר לקיים בחירות אם אנחנו נהיה באותו מצב? כרגע האמריקאים במדינה של 300 מיליון איש מקדימות, ובדואר וכו'. אז בסדר, אז אנחנו ישבנו לא פעם עם ועדת הבחירות המרכזית. ועדת הבחירות המרכזית אומרת באופן ברור, אני דיברתי עם מנכ"לית ועדת הבחירות המרכזית. הם אומרים באופן ברור, אנחנו יודעים לנהל את הבחירות בזמן קורונה, באופן בטוח ושומר על הבריאות. אם מישהו... ואם ועדת הבחירות כצעד מקצועי, תגיד, אנחנו ממליצים... אנחנו נגיד שלא דוחים בחירות במדינה דמוקרטית, לא בגלל מלחמה ולא בגלל מגפה, כי זה מסכן את המדינה יותר מאשר כל החולים ביחד. גם יהיו יותר מחצי מיליון אנשים שלא יצביעו? יהיו, יבואו, יצביעו, יסדרו את זה, זה דברים שפותרים אותם באופן טכני. יש בחירות בכל מקום בעולם. מה זאת אומרת? יש מערכות בחירות גם בזמן קורונה. אוקיי, חבר הכנסת יאיר לפיד, תודה רבה על כל הדברים האלה. תודה.